חכו. מאוד חשוב לדאוג שלא יהיו בועות אוויר בתוך המזרק, כמו המצב הזה. במידה ויש, מה שעושים, דופקים טיפה על המזרק להביא את כל האוכל למטה, ופשוט מוציאים מהמזרק עד שאין בועות אוויר. טעים? טעים לך? לאחר שהזפק מתמלט אפשר להפסיק, נכון? וחשוב מאוד אחר כך לשטוף ולעקר את כל הכלים שהשתמשנו בהם, לשטוף בסבון ואז להשרות אותם קצת במים חמים וחזר חלילה. שיהיה לכם יום טוב מבית התוכים, אפרת ושלומי.